¿cómo estás? No preguntes por qué שנינו קצת לא תקו אני הייתי כמו מנטור בשבילך קרה מומנטו כי אותי מעניין רק הלב שלך אותך מעניין רק הלב שלו ואם היה לי עוד סיכוי הייתי נלחם יופי לטיני הגוף פוזילי אבא ואמא של זוג מרוקאים ארז לונה צ'יקה פרובלמטיקה ארז לונה צ'יקה מעליי את לא ילדה של בית מבלה בחוץ כל הלילה כמה זה לא כדאי לה היא ברזילאית, עיניים צבע תכלת, מטולטלת אבל היית יודעת מה אוהבת, משתוללת כל הנייט משוגעת, אני מחפש ילדה של בית עיניים צבע תכלת, מטולטלת אבל היית יודעת מה אוהבת, משתוללת כל הנייט משוגעת, אני מחפש ילדה של בית